דעו לכם, המושג מכחישי שואה הוא לא של אנשים בודדים, של רבים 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 מאוד. כי אין הדעת סובלת שבאמת יכול להיות כזה דבר, אבל זה היה. יש לפניי כאן ספרון שמאוד מאוד קשה להשיג אותו, חיפשתי אותו הרבה שנים, כי אין להשיג אותו בכלל. זה ספר של שיחות עם היטלר, שפורסם עוד לפני המלחמה, מיד בתחילת המלחמה ב-41. על ידי אדם שהיה ידיד מאוד מאוד קרוב שלו בתחילת דרכו, דוקטור הרמן ראושנינג. זה נקרא שיחות עם ראושנינג. וזה לא יצא פעם נוספת, זה סך הכל הודפס פעם אחת. וזה תורגם אז לעברית, ומאז זה לא קיים יותר. פעם אחת זה הודפס בינואר 41. ושם, עוד לפני שעלה לשלטון, ראושנינג היה מדבר איתו הרבה, ואני אצטט רק משפט אחד, מה שהוא אמר. עלינו להיות אכזרים, אמר היטלר. עלינו למצוא לנו שוב לב נכון בקרבנו לאכזריות. הבנתם? כלומר, האכזריות לא הייתה מקרית, היא הייתה מכוונת. היא הייתה משאת נפשו של אותו שטן, אכזריות. ההפך מן המידה שאנחנו היהודים מלמדים ומטיפים לרחמנות. רחמנות. ולכן בפעמים הקודמות הזכרתי כמה דברים, אבל כמה שנזכיר, גם לא טיפה אחת מן האוקיינוס. והדברים נחרטו בליבה של האומה הישראלית ובתולדות חייה של האנושות. אני רק רוצה לציין כמה עובדות, כמה סיפורים, כמה דברים. רק אתמול קניתי ספר חדש, אתמול ספר חדש שיצא, עלי מרורות. זה יומן, יומן שנכתב על ידי רב ישוע משה אהרונסון, שהיה רב של עיר בפולניה. הנאצים הגלו אותו יחד עם כל בני עירו, והוא מספר את התלאות שעברו עליו. יומן. יום אחרי יום. ואיך שהוא כבר ראה את המוות לא פעם ולא 10 פעמים. ורק ניסים גלויים הצילו אותו. אתמול קניתי את הספר מיוחד בשביל ההרצאה היום. ספר חדש שיצא. וכל מי שקורא את זה עומד ומשתאה. לכאן ולכאן. מצד אחד, את אותו רוע לב, את אותה אכזריות, שאין חיה שיכולה לעשות את זה. אין חיה. חוץ מהמליקים האלה, וכמובן שותפים, הפולנים, הליטאים, לא משנה מי, כל אותם אנשים. שנקראים האנושות הנאורה. פעם חשבו תמיד שהפראים זה השחורים, זה אפריקנים, זה אני יודע מי. איפה הם? ילדים על ידם. אותם אומר, אירופה פי 10, פי 100 יותר אכזרים ורעים. בצורה שקשה לסבול את זה. ולא רק הגברים, גם נשים. שבדרך כלל חושבים שאישה יותר רחמנית. הכלל הוא נכון. אבל לצערנו גם היו הרבה הרבה יוצאות מן הכלל. שהתנהגו בצורה ונדלית. מסמרת שיער. ומאידך רבותיי, בתוך אותו חושך אנחנו רואים מעשים של התחשבות בזולת שבין היהודים,
של נשיאה בעול. אבל גם כאן, בתוך היהודים, אתה רואה את הקצה השני והפוך של מושג שקורא לו קאפו. קאפו. קאפו זה יהודי. דרך כלל, לא תמיד. שבחר נשמתו לשטן כדי לקבל עוד פרוסת לחם. אותו יהודי שעינה את אחיו הרבה יותר גרוע, הרבה יותר קשה מאשר עשו זאת הגויים. כלומר, אנחנו רואים תמונות לכאן ולכאן. אנחנו רואים יהודים שהיו יהודים ככופרים, כקומוניסטים, ופתאום שם, לפני הקרמטוריום, לפני שהם הולכים למות, לפתע נדלק הניצוץ היהודי, לפתע מתעוררת האמונה. דבר שגם כן לא נתפס, אבל ככה זה היה. לכן אני רוצה קצת על קצה המזלג, נקודות אחדות בלבד, להראות את אותו עולם שאחד מהסופרים, סופר הבולט ביותר של השואה, שלקח על עצמו פסבדון בשם קוף צטניק, כצטניק, כתב בספרים שלו שזאת הייתה פלנטה אחרת, אושוויץ הייתה פלנטה אחרת, בכלל לא במונחי ומושגי אנוש מעולם. והמחריד מכל היה שזאת לא הייתה איזו התנפטות ולדלית, כמו שעשו הקוזאקים או ההונים, או כל עמי תבל שנהגו בפרעות אלה לאלה, אבל נאמר השכנים שלנו היו בסוריה ובעיראק וכדומה. זה היה מתוכנן, מסודר, מאורגן. זאת השטניות הנוראה מכל, הנוראה מכל. ולכן אני, במעט הזמן שעומד לנו, אתן כמה היבטים. היבטים כדי קצת להעלות את זכרם של אותם אנשים ולהכיר את אופיים. זה חשוב מאוד של כל אותם גויים. שהם הפולנים ממחשימם עשו חוק שאסור להגיד שהם שיתפו פעולה עם הנאצים, אסור להגיד שהם הרגו יהודים. אבא שלי זיכרונו לברכה, שכל המשפחה שלו הוא שמלה, כל המשפחה, המשפחה ענפה מאוד. כשביקשתי אותו, אחרי שפתחו את שערי הגוס המזרחי, שיקח אותי, שנלך לראות איפה הוא היה גר, הוא סירב. הוא אומר, אני על אדמה פולנית לא יכול לדרוך, כל האדמה רוויה מהאדם של כל המשפחה שלי, מהאדם של היהודים. אני על פרצוף של פולק לא יכול להסתכל, כי הם הרגו את ההורים שלי, לא הגרמנים. אותה פולניה שעשתה חוק שאסור להזכיר את זה. אסור להזכיר. נו. נו, נעשה. כן, סיפור אחד מתוך ספרו של הרב אהרונסון, עמוד 155. מעשה אכזריות סדיסטי, ביום מן הימים ירה מפקד המחנה בארבע יהודים למוות. הם גנבו פרוסת לחם, כי היו רעבים, החולמות, פרוסת לחם. הוא ירה בהם, הרג אותם ושיר את הגופות שכולם יראו. ואז הביאו לפניו השומרים של המחנה מטעם היהודים, קראו להם וחמנים. ילד, נער בן 14, למה? מה האבון שלו? הוא נמלט מהשורה כדי לקבל איזה פרוצת לחם מעיקר גוי שגר על יד המחנה. הוא עמד ככה חדל, עונים אותו נער, נו, שכבר הכניסו את העירייה והגמרו איתו. ואז החליט המפקד, לא,
הוא יעמיד אותו על יד ארבעת הגביעות ששוכבות, ותלה לו שלט על הגוף, ככה הוא יעמוד בבוקר עד ערב שכל אחד יקרא את השלט. באבון בריחה מן העבודה הוטל עליו עונש מוות. וככה הוא עמד בחום הלוהט בקיץ בין ארבעת ההרוגים, ורק בעשר בערב שכולם חזרו ירו בו לפני כולם. ירו בו. כך הוא צריך לעמוד, תהרוג אותו, לא. כולם אכן הסכימו שהמפקד הזה הוא אלוף בהמצאת סדיזם. זה מה שחשבו אותם אנשים רק. איך לענות. זה סיפוק שהם קיבלו שקשה בכלל להסביר אותו ולתאר אותו. קשה לתאר ולהסביר בכלל. ומי ידח? הוא מתאר שבשנת 44, תבינו, כבר לקראת סוף השואה שכבר הרגו 4-5 מיליון, עד אז לא נגעו ביהודי הונגריה. היו בבת אחד כמה מאות. תוך כמה חודשים חסלו 500,000 יהודים של הונגריה. בסוף המלחמה. הביאו אותם למחנה איפה שהיה הרב אהרונסון, הם בכלל לא שמעו אף פעם, לא על אושוויץ, לא על חלמנו, לא שורגים יהודים, לא ששורפים, לא ידעו בכלל. כשאותם אנשים שעברו את ארבע שנים כבר בשואה וידעו את הכל, סיפרו להם, הם אמרו שכנראה אתם משוגעים. הייתכן שבמאה ה-20 יענו אנשים בעינויים בלתי אנשים כאלה? אתם אנשים מזויים. תבינו, יהודים. הם שומעים סיפורים לא מאחד ולא מעשר, מאות יהודים, אבל הדבר לא נקלט אצל היהודים שבאו עכשיו בהונגריה, ועד עכשיו חיו איכשהו, לא אחי אחי, אבל חיו. חיו בבתים, במשפחות, עם הכל. הם לא האמינו שיש מחנות השמדה. כל העובדות שסיפרו להם, הם ראו בזה הזיות. גוזמאות. היה להם בדעתו של בן אדוש לקחת אנשים חפים מפשע בלי כל סיבה לשמידם. לא, לא ייתכן כדבר הזה. אלה מגדות מצוצות מן האצבע. ככה הוא מתאר. אבל סיפר לכם יותר מזה. סיפר האדמו"ר מצאנז, גאון הגאונים, צדיק יסוד עולם שאיבד במלחמה באושוויץ אישה עם 11 ילדים. אחרי המלחמה שהוא הגיע לאמריקה ב-46 הוא התחיל לשקם בחזרה את היהודים. פגש אותו יהודי במקווה שם בחסידים בוויליאמסבורג, מישהו הזה בניו יורק, ואמר לו, תראה, אני פגשתי אותך שלשום, ואתה עשית לי רושם יפה, תלמיד חכם, אדם חכם, זה. אבל מה אני אגיד לך? כנראה שאתה השתגעת לגמרי מהמלחמה. אתמול אני שמעתי שאתה מספר לאנשים שהיית במקום, באושוויץ, הורגים יהודים, שורפים יהודים, מענים אותם, זה הרי לא יכול להיות כזה דבר. כנראה שאתה משוגע לגמרי. וככה סיפר האדמו"ר, אמר לי, המקווה יד. יהודי שהולך למקווה. לא. אז תבינו, עד כמה באמת הדבר לא ניתן להאמין? לא ניתן להאמין? איך הדברים נעשו? וכמו שציינתי, אומר הרב אהרונסון, הוא לא יודע למה הוא ניצל כמעט מכל היהודים שעבר איתם, ואנשים עברו ממחנה למחנה, מחנה למחנה, מכאן לשם, מגיהנום אחד לגיהנום שני. והעבידו אותם בצורה נוראית, לסחוב אבנים כבדות,
לחצוב פחה, מה לו? ואנשים נגמרו, אכלו פרוסה, וקושי שתו משהו, ועבדו יותר מסוסים. ככה נגמרו, בקיצור נגמרו אנשים. הוא איכשהו שורד. עד שהוא מגיע ב-44 תפשין ד' לאושוויץ, ונכנסים. על תל עמד אדם גבוה מנגלה עם אח שמו, בנף יד אדיש, אותת ימינה או שמאלה. לא עלה בדעתנו כלל שתנועת יד קלה והדישה זו קובעת את גורל חיינו, מי לחיים מי למוות. כל התהליך נעשה מהירות מדהימה שלא הזמן לחשוב מה בעצם קורה כאן. הרוצח סימן לעברי ימינה. תוך שנייה קלה נקרתי מעט עם גל אנשים שבאוכרה יצאו בילות על הגבעה. כן ככה. ימינה זה בחיים, לך תאהב אותו. שמאלה, תקחו, תשרפו אותו מיד. הבנתם? והכל מיד השם, הוא אומר, אנשים יותר חזקים ממני, יותר גברים, יותר גבוהים, ראויים יותר לעבודה, שלח אותם שמאלה, ואני שלח אותי ימינה, לא יודע למה. וכך בכל צומת, בכל רמזור. כשהם הבינו וחשבו כבר כולם הוא וכל הקבוצה שמובילים אותם להשמדה. פתאום אמרו לו כמה אנשים, לרב אהרונסון, תגיד לנו כמה דברי אמונה, כמה דברי התעוררות, כמה מילים של חיזוק ברגעים האחרים של החיים. והוא אמר להם דרשה, קם איזה אחד שם הקומוניסט, זלמן פייטל, ואמר דרשה קומוניסטית, שהוא אמר שהכל אשמים הקפיטליסטים וכל הצרות וכל השואה. פתאום הם רואים אש אדירה של אושוויץ. ראו שזהו זה, עוד כמה דקות מתים. פתאום אדם מצא בכיס שלו איזה שני תפוחים קטנים, והם היו 12 חבר'ה. חתך את השני תפוחים קטנים, 12 בוסות נתן לכל אחד אחד. אמר להם הרב אהרונסון, שצריך לעשות ברכה. כולם אמרו ברכה. וכולם אמרו אמן. והוא המשיך, אבא נקבל עלינו את גזירת ההשגחה באהבה. פניתי לאנשים בדברי עידוד ואמרתי, אל לנו להתרעם על דיין האמת, כי אנו מאמינים באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מנהל חשבון מדוקדק. מיד חלפה אווירת הדחיים המדכאת, את מקומה תפסה אווירת מרומם ונשגבה, אתם שומעים? הוא אומר לה, בואו נקבל דין שמיים באמת, הולכים למות וכנראה שככה צריך להיות, זה רצון השם. רק שמעו כמה דברי תורה, פתאום כל המצב רוח השתנה. נפרדנו זה מזה בחום שאנו מתכוננים להחזיר את נשמתנו ליוצרה. אתם שומעים? גם הקומוניסט הזה פתאום אמר ברכה, פתאום אמר אמן, פתאום קיבל דין שמיים. וזה חזר לעצמו בהרבה מקומות ובהרבה זמנים. וזה היה ראש חודש אלול. אז הם אמרו, טוב, עומדים לפני הבניין של אושוויץ ששוחפים את האנשים, בואו נתפלל בינתיים מעריב. פללו מעריב, הוסיפו יעלה ויעבור ראש חודש, לאחר התפילה אמרו וידוי כולם, כי הם היו בטוחים שהורגים אותם, דבר שאחר כך התברר כלא נכון. אבל הם עמדו בתור וציפו למות כבר. ואז הוא מספר, היינו קבוצה של יהודים חסידים, החליטו להישאר מאוחדים עד לרגע האחרון. חשנו עצמנו מרוממים על כל הכיור של עולמנו השפל, מה שהוא גרם לנו באותה שעה, שרוחנו התרוממה בגבהים,
מטפסים, עולם של רוחניות צרופה, חשנו מתוארים ומקודשים קרובים לאבינו שבשמיים על ידי היסורים. רוחנו ריחפה בעולם של רוחניות צרופה משקיבלנו דין שמיים באהבה גמורה. נשמתנו נשמת שדי הנמצאת בתוך לבוש הגוף כמו צרופה וחוברה אל מקור הנשמות. בלילה זה קל ראש חודש אלול היה עיתוי מתאים להחזיר את הנשמה התאורה כבדולך ליוצרה. אתם שומעים הרגשות של אנשים שם, לא כמו שחושבים למה אלוקים עשה ומה עשה ומתרוננים ומקטרים, לא, הפוך, יש דבר כזה בעולם? יש אומה כזאת בעולם? לא. הנאצים, תפצו 20,000 קצינים רוסים בפלישה לרוסיה, קצינים, גברים, וקצרו אותם, מה שנקרא, הרגו אותם ככה, בדם קר. יש תמונות ויש תיאורים, איך שהם עמדו על הברכיים והתחננו לגרמני המנוול, תחוס עליי, יש לי אישה, יש לי ילדים, תרחם, אל תהרוג אותי. יהודי מעולם לא עשה את זה. מעולם לא עשה את זה. גם לא כשמוות היה מול עיניו, גם לא שמוות היה מול עיניו. פתאום התחיל גשם וקור כשהם עומדים שם לפני התנור של אושוויץ. הגשם מתגבר, הצליף בנו ללא רחם, אחנו החסידים, אני דווקא שבעי רצון שנגיע לעולם הבא, נקים את תוארים. הגשם מתאר אותנו. הם חושבים רק על עולם הבא, הם חושבים רק להתשארות הנפש. כלל הוא מטריד אותם, הוא הולך לקרוא לגוף שלהם. זה תיאורים של אדם שהיה שם, אדם שהכרתי אותו, אדם שזכה לעלות לארץ ולהיות כאן מהרבאים של פתח תקווה, הרב אהרונסון. והוא מתאר כאן ביומן אישי, איך בכל מקום, בצורה כלשהי, הוא לא יודע איך הוא ניצל. ומאידך גיסא רבותיי, ציינתי את הצד השני, הקפה המפורסם לשמצה היהודי גרמני, קר המזג, כינו אותו אבא מברלין. הטיל את חיטתו על כל סירי המחנה. רוצח זה בעל קאותיו ותלופותיו הגדיל להתאכזר על רוצחים הגרמנים. הוא התאמץ לחסל את האסירים שעבדו תחת ידו ולהעבירם במהירות המרבית לאימל קומנדו, קומנדו של השמיים. משום כך הוא נאלץ כל שבועיים שלוש להזמין צוות חדש לקומנדו שלא מקומל שחוסלו. קומנדו זה הפועלים שלו. כל שבועיים שלוש הוא חסל את כל המכות, עם הצלפות. והוא מתאר ביום הכיפורים תא שנת תפשין דלת. אותו קפו עינה אותם, הוא ידע שזה יום כיפור יותר מכל יום רגיל שלא יוכל לצום. לעת ערב, בשובנו מן העבודה, עבודה קשה, המפררת, הנוראית, האכזרית, נעמד לו לתפילת נעילה תחת כיפת השמיים, בתחילה היינו 10 יהודים, אך עד לסיום התפילה כבר הייתה הכיכר קדושה, מתפללים ומזילים דמעות, כמים, ויללותיהם בוקות ריקים, גם היהודים היוונים התפללו בנוסח שלהם, נוסח ספרדי, בקיצור, אתם שומעים שם, בתוך אושוויץ, בתוך אותו גיהינום, היהודים מתכנסים. הם סיכון, ידעים שמי אם הוא יבוא שם עכשיו, הקפו, הרגו את כולם. אבל לא סתם יהרגו, לא ביריות. הפשטו את תורם.
ואני לא רוצה לקרוא לכם, זה מדי אכזרי איך היו הורגים אנשים שם. מדי אכזרי. והוא מתאר מה קרה לו, איזה ניסים. בתוך האושוויץ היה איזה בית חולים. אתם שומעים? אותו זמן ששלחו מספריו של אנשים בריאים בעלי כושר עבודה לקרמטוריום לשרוף אותם, אנשים בריאים וחזקים שיכולים לעבוד, החזיקו חולים קשים במשך חודשים רבים בצריף החולים, טיפלו בהם איש איש וגזר דינו הכל בשקרה פרטית. ואת אותם חולים מסכנים שכבר הולכים למות, מזבזים עליהם רופאים, מזבזים בתי חולים, מזבזים תרופות, ניתוחים, למה? שלחו אותם, צרפו אותם. ואנשים גברים חזקים שעבדו. לא, הוא אומר, אני ראיתי אחרת. מה זה אומר? כל אחד וגזר דינו. והוא מתאר שהוא כבר הגיע למצב קשה, והוא הלך, הודיע שהוא חייב לעבור ניתוח על שבר, הוא לא יכול לעבוד יותר. כולם אמרו לו, אתה משוגע, אם תלך להגיד שאתה לא יכול לעבוד, יש לך שבר, על המקום שורפים אותך. אז זהו. לא, תבוא, השפזו אותו, נתנו לו חופשה שבועיים, הראו אותו חופשה לשלוש, נתנו לו ארבע, בקיצר. והוא לא יודע איך, גם אחרים לא ידעו איך. לא שלו קשרים או פרוטקציה או כלום. ורואים שגם בתוך אותו גיהינום, בתוך אותו עולם שלא יתואר, עדיין כל אחד והיה לו את ההשגחה הפרטית שלו. השגחה פרטית שלו. ואני יכול לתאר לכם ולהביא דוגמאות נוראיות, שכלל לא ניתנים להסבר. מי שרוצה יקרא ספר מאוד מעניין, אבל מאוד מצמרר. מה אני אגיד לכם? אני קורא בדרך כלל את הספרים האלה בתשעה באב. אני לא יודע משום מה הספרים על החורבן לפני 2000 שנה, 3,000, לא מצליחים להזיז לי הרבה. הספרים האלה של עכשיו, אני קורא ואני בוכה. איך זה יכול להיות? תקראו את הספר כף הקלע של הרפנס. איך? ודברים, הסיפור הוא כל אחד ניצל והוא לא יודע איך. הוא מראה אמונה. אבל שוב, אל תחשבו שזה כולם ככה. לא. אני אראה לכם סיפור של אישה. אישה. שמתארת כאן איזה ניסים ואולי וכן ניצלה. היא כותבת בעצמה. דברים שכלל לא יובנו ולא יאומנו. קוראים לה ליובה קלוט שלודוב, במאמר שהיא כתבה. והיא כותבת שהיא גדלה בית דתי והכל, וניהו לה שאלות מאוד מאוד קשות. בשואה, למה אבא שלה נהרג ולמה? איך הנלוקים הייתי שואל את עצמי, אני זוכרת בכל השנים האלה ושאלה זו, אני חוזרת ושואלת גם כיום. ומעריכה. ואחרי זה היא מתארת, היא בעצמה. שלקחו אותה להרוג אותה. שבוע תמים ציפיתי למותי, הגרמנים החזרוני למחנה. איש לא העלה אז על דעתו שנס כזה יכול לקרות, שלוקחים ילדה להרוג אותה, כי ילדים וילדות בכלל לא החזיקו במחנה, כי הם לא פרודוקטיביים, הם רק אוכלים ולא עובדים. ופתאום החזיר אותה, ולא יודעת למה. עד היום תמימה שומעים על כך, למה החזיר אותה?
כניצולת שואה וכמי שזכתה להינצל בנס לא יאמן, אתם שומעים? היא מגדירה, היא ניצלה בנס לא יאמן, היא. ולא פעם אחת בלבד, היא. היא ניצלה בנס לא יאמן לא פעם אחת, הרבה פעמים. תקשיבו את המסקנה, תקשיבו טוב. אני מרגישה איזו אחריות עצומה רובצת את הכתפיי בחוב גדול שאני חייבת לאלה שלא זכו להישאר בחיים כמוני. מישהו יכול להסביר לי את המשפט הזה? היא חייבת לאלה שלא זכו לנצל ומתו. להם היא חייבת שנתלה בנס. מה קשור אחד לשני? מה, מזרוע לך לנצל? עלית על הגב שלהם וקפת מחלון? מה? אני כל הוציא את המילים, חייבת לבורא עולם שיציל אותה. לא, היא נשארה עם השאלות, היא לא מסכימה. כמו זה שיקרה לאדם נס הכי גדול והוא יודע ויכתוב של הרבה ניסים, יכול להוציא מהפה שלו, לא פליטת פה, כי זה כתוב, כי היא כתבה את זה. אני מרגישה איזו אחריות עצומה רובצת את הכתפיי בחוב גדול שאני חייבת לאלה שלא זכו להישאר בחיים כמוני. להם היא חייבת? מה, הם נתנו לה משהו? הם עזרו לה משהו? לא. את אלוקים היא לא רוצה לזכור. ואם האדם לא רוצה, אף אחד לא יכול להכריח אותו. אבל את כותבת שלך ניסים, לא אני. זה חוברת שנקראת שמע ישראל, קובץ תיעודי, חוברת י' עמוד 52. עמוד 52. ועוד הרבה הרבה ניסים שמתארים ומספרים האנשים על עצמם, על עצמם. יש כאן ספר גם כן ממש, שוב, זה ספר מאוד קשה, מאוד קשה. אדם בשם פנחס מנחם פייבלוביץ' שכתב את הביוגרפיה של עצמו, אפילו הוא שם תמונה שלו כאן, וזה מחריד. האדם הזה התכוון לעלות לארץ ישראל, כבר עבר הכשרה, קיבל סרטיפיקט, כבר עמד אוטוטוט לצאת מפולניה טרח. פרצה המלחמה והוא עבר את מאורעותיה בצורה הכי נורא שיכולה להיות. אין גיהינום באירופה שהוא לא ביקר שם. גלגלו אותו ממקום למקום, כשכל מקום קשה מקודמו, הוא מתאר את זה כאן. מפי אוד מוצל, זה שם הספר, מפי אוד מוצל. והספר הזה כבר פורסם מזמן, ב-69. וכאן הוא מספר דוגמה למה שמקודם ציינתי. מנהל המחנה היה יהודי ושמו גולדברג. יהודי גולדברג. כל מי שהתחנן לפניו לקבל שחרור מן עבודת הפרך ליום או יומיים בגלל אפיסת כוחות נענש בידו במכות רצח. לעתים מצאת הנשמה. הם שומעים? אחד האסירים שהציק לו הרב ללא נשוא גנב חצי כיכר לחם מתחת למרשותיו של חבר לעד. הדבר נודע לגולדברג ועלה נחפז להלשין על הפושע באוזניו של קצין אס-אס. כמובן דנו אותו למוות. ולא סתם. אוספים את כל המחנה ומוצאים אותו להורג לעיני כולם. יש עמוד תליה ותולים אותו לעיני כולם למען ישמעו ויראו. למען ישמעו ויראו.
אבל כשבאו להוציא אותו להורג, הוא מספר, ותפס אותו הנאצי עם אחשמו, הוא פתאום ברח לו, ורץ לבד לעבר עמוד התלייה, ושם לעצמו לבד את החבל, ואז הוא נשא נאום, האזינו מפלצות נתאבות חלאת המין האנושי, מזימתכם המשוקצת להשמיד את העם היהודי תעלה בתוהו, אתם ואדוניכם תרדו לשאול תחתיות, ועמי יחזה נקם ויריע לאתכם, סלקו ידיכם המגואלות בדם נקיים מגופי. והם עדו באלם כל הנאצים מחשבים. ואז הוא קפט לבד על השולחן, הרך תולים בן אדם. מעלים אותו על כיסא או על שולחן, שמים לו חבל ונותנים ביתה על הכיסא או לשולחן, טרח, הוא נופל ונחנק. הוא לבד קפץ. תוך כדי דיבור הזדקר בקפיצה על השולחן, החל כורך את הניבת החנק סביב צווארו. חייל אסס התפרץ אליו, הידק את החבל ועדה בביתה את השולחן, גופי המעונה של הקדוש, אביר הלב התנדנד על העמוד. עד שיצא נשמתו בפרקוסי גסיסה מסמרי שיער. גם ברגעים נוראים אלה ריחפה על פניו המעוותים הרשת אצילה של פורקן נפשי. לא, היהודים לא התחננו. לא. והוא מספר כאן, הרב אהרונסון, שכמה וכמה פעמים קבוצות של יהודים ישבו והחליטו להתאבד, נמאס להם הכל, כל החיים האלה, זהו למות. והוא ישב ודיבר איתם ושכנע אותם שאסור לפי ההלכה להתאבד גם במצבים כאלה. ויש כאלה שהוא צריך לשכנע אותם. אבל אחרי זה פתאום באו צרות חדשות נוראיות, ואז הם באו אליו בטענות, למה לא נתת לנו להתאבד, לא היינו עכשיו סובלים ומתענים והכל. אבל הנה קרה שוב נס והם ניצלו עוד ובאו לודות לו. בקיצור, התפוחות האלה נוראיות הוא עמד ועודד. מתוך רוח של אמונה, בואו נחכה. ואותם אנשים עם אמונה, חלק מהם שרד, ביניהם הוא ועוד רבים אחרים. ועוד רבים אחרים. כי האמונה הזאת החזיקה אותם בתוך הגי צל מוות הזה. בתוך הגי צל מוות. וכאן מספר האדם הזה, אוד מוצל מאש, פייבלוביץ', בביוגרפיה של עצמו. והוא מתחיל לספר מה היה לו בתור נער. כשהוא גדל בבית של חסידי גור. ואז הוא החליט שזהו, הוא לא רוצה להיות יותר בפולין, הוא רוצה לעלות לארץ ישראל. והוא ברח מהבית. גזזתי את פאותיי מקורזלות, פשטתי את המילה ארוך, כדי שלא יתבלט בהופעתי בקיבוץ. הוא הצטרף לקבוצה של שמאלנים שהקימו קיבוץ, קראו לזה, בפולניה. הכשרה כדי לעלות לארץ, שלמדו חקלאות וכל הדברים. ואבא שלו לא ידע איפה הוא בכלל. במחי יד נגוז האווירה ספוגה יראת שמיים אשר פפה אותי מיום גוחים בית הנימי. עם תום מבצע שינוי הצורה יצאתי ללא דיחוי אל מחנה הכשרה מבלי להיפרד מבני משפחתי. הוריי לא ידעו מאומה על מנוסתי. ככה הוא מתאר. אבל איכשהו נודע להם, מישהו סיפר, והם שלחו דוד אחד שגר בוורשה שילד המחנה, והדוד הביא לו מכתב אחד מאבא שלו, מכתב שני, ואז הוא ענה לאבא שלו מכתב, זהו, שיניתי את הדרך, כך אני רוצה לתת ישראל לחיות בקיבוץ.
ואבא שלו כתב לו ככה, אני מבקש ממך דבר אחד, דבר אחד, שתניח תפילין כל יום, את זה תשמור. הרי אני מתוודא מתוך כאב צורב שבעתיד נכשלתי בהפרת צוואתו של אבי בעת ים של הפגעים והפורנויות, אשר פקדו אותי למחביר בשנות הזעם, כמסופר להלן, כשהוא מספר אחר כך בכל הספר את מה שעבר עליו ואיך עבר עליו. וגם התמונות כאן הן נוראיות בספר, נוראיות. ואז לקראת סוף הספר הוא מספר שהוא עלה לארץ, שרד את כל הגיהנומים, כל הגיהנומים, עלה, התגייס לצבא, נלחם מלחמת השחרור, נפצע, החלים, התחתן, הקים בית. בשנת 1948, אחרי שחרורי מן הצבא ושובי הביתה, לפתע הוא נפל למשכב והשפזו אותו באופן דחוף בבית חולים בלינסון פתח תקווה. עשו לו בדיקות, היהודי הזה נמצא עם השם שלו והתמונה והכל, זה לא איזה סיפור לגנדה. מחלתו הייתה אנושה, הסימנים העידו על לקות הפנימית, עברית פשוטה, סרטן, במחלה שלו קשה מאוד. פרופסור פבזנר, מנהל המחלקה, גילה לו שרק ניתוח מסובך עצוי להציל את חייו, אולי. אשר לסיכויים לחיות, הרי אינך בעל ביטחון, אם נגזר עליך, מי יחיה, אין לך מה לדאוג. והוא הסכים לעשות ניתוח, כי אין ברירה, זה מה יש, מצב שלו קריטי. זה בספר הזה, עוד מוצל מאש, עמוד 114. הפרופסור קבע תאריך לניתוח, ליום רביעי בשבוע. והוא נתן הוראות, איזה בדיקות לעשות, איזה צילובים. ודאי אתם מכירים את הפרוצדורה, את הפרוטוקול, איך מכינים בן אדם לניתוח. נתן לצוות, לרופאים, לחיות, להכין את הכל. בליל יום ב' הוא נרדם מתוך כאבים, והחלום חלום מוזר הניצב עוד כעת לנגד עיניי. נמצאתי באולם מרווח, צפוף בפלפי יהודים קשישים מגודלי זקני שיבה ופאות מקורזלות, כולם עטופי טליתות והרי שפניהם שלא מעל מעדן. אחד הישישים ניגש אליי, הסתכל בי בעיניים מפיקות רוח וחיבה, ושאל בנועם, למה חדלת מלהניח תפילין? אל לך לחלל את צוואתו של אביך הקדוש. באותו רגע קיצרתי, ושיני דלדן נקשן. הרי אני מודה ומתוודא שאומנם צדק הזקן המסתורי בנזיפתו. בראשונה הוא הפר את הצבא של אבא שלו מתוך אונס במחנות השמדה. אחר כך הגל טבע, הוא כבר בארץ הרבה שנים, שלוש שנים כבר מ-45 עד 48. כאן אין לו אונס, הוא יכול להכפין. בכיליון עיניים, ציפיתי לאור הבוקר כי בשעות המוקדמות נהגה אשתי לבקר אצלי. מי שהתקרבה רעייתי אל מיטתי אמרתי לה, אנא מארי הביתה הביא לי טלית ותפילין כי בנפשי הדבר. נו, אשתי עשתה כרצוני. אחרי שעה קלה התעטפתי בטלית, הנחתי תפילין, אחרי הפסקה של למעלה משבע שנים. מעודי לא שפכתי שיח לפני היושב בשחקים בדבקות כה עצומה. ביקשתי סליחה ומחילה מאת אבי על שזלזלתי בצוותו ולא קיימתי מצוות כיבודיו אחרי הסתלקותו.
אחרי הצהריים בא פרופסור פבזנר לביקור היומי ודרש מאחות את החומר שהיא הייתה צריכה להכין לניתוח, את הצילומי רנטגן שהביאה לו את הצילומים, הסתכל לפרופסור ונזב באחות, מה זה החלפת את היוצרות, הרי הגשת לי צילומים של חולה אחר. האחות אמרה לו, זה הצילומים של האדם הזה. הפרופסור שישא את דברי, אל תבלבלי את המוח, בצילומים האלה אין שום זכר לתסמונת המחלה שהבחנתי אותה, לא רוצה לספק, כאן אין כלום. ואני הבחנתי שהוא יש לו מחלה וקבעתי לו תאריך וזה לא יכול להיות הצלומים שלו. הפרופסור הורה לצלם שוב את ביתנו מכל הזוויות, להיזהר מכל החלפה. למחרת הוגשו לפרופסור הצלומים החדשים, והנה כמותם כקודמיהם, מכחישים את ההבחנה החמורה. הפרופסור לא האמין למראה עיניו, הזיק ליד מיטתו את צוות עוזריו, שיתח בפניהם את פרטי המקרה וסיים את פעמו. אתם רואים מן הצילום הקודם, מן הצילום עכשיו, רק עבר יום ימיים. והוא אמר ככה, פרופסור פבזנר, מאז ומתמיד אני נמנה עם החופשים קטני האמונה. אולם מה שהתרחש ליהודי הזה הוא בגדר מעשי ניסים, בניגוד לאמת המדעית, והוא אומר דרשני. תוכנית הניתוח נגנזה בו במקום וכעבור שבוע יצא מבית חולים בריא ושלם בגוף ונפש מאז ועד שכתב את הספר. לכן שוב יהודי מתאר מה עבר עליו בגוף ראשון. עם שם, עם תמונה, זה לא שמישהו יכול לבדות, עם שם הפרופסור, עם שם הבית חולים, עם תאריך, עם הכל. לראות עד איפה הכל בידי עולם. ברצונו מעריך בצוטה וקצר. ואמרו חז"ל, אדם נידון בראש השנה, אבל אדם נידון בכל יום. ושערי רחמים לא ננעלו לפני אף אחד. והקדוש ברוך הוא משנה עיתים, הוא מחליף את הזמנים, הוא מסדר את הכוכבים ושמורותיהם בהקיע כרצונו הכל. ואין מי שיאמר לו מה תעשה. והנה, הראיתי לכם אפילו לא אחד חלקי מיליון מהחומר שיש לי, תאמינו לי. שגם שם, אנשים שהיו בטוחים שינצלו, מתו תוך כמה ימים, ואנשים מסכנים וחלשים, ואני יודע מה, שרדו את כל 4-5 שנים, ואף אחד לא יכול לתת לזה הסבר. ומידך, כמו שהתתי לכם שוב, רק כמה נקודות, איך יהודים דווקא התחזקו, וגם שם, לא כמו שחושבים שהשואה גרמה לאנשים כפירה, לא אומר שאין כאלה. אבל הרוב זה היה הפוך. פתאום שם בגץ על מוות, הרגישו כי אתה עמדי, איך אומר דוד המלך, גם כלר בגץ על מוות לא יחרה כי אתה עמדי. פתאום אנשים קיבלו הרגשות יותר מרוממות, יותר רוחניות, הבינו שכל הגוף זה ולבלים. בסופו של דבר כולם מתים, יותר מוקדם או יותר מאוחר. בסופו של דבר הגוף שכולם מתפורר בקבר גם אם לא שרפו אותם. ופתאום הם הרגישו שהנה הם נמצאים כאן במקום שהם יכולים להתקרב אל בורא עולם בצורה לא תאומן. ולכן רוב היהודים, תדעו לכם, גם שהיו קומוניסטים וכופרים ואתאיסטים, ברגעים האחרונים הפזיק בהם הבזק, הברק, ופתאום הבינו שיש תכלית לחיים, שיש בורא עולם, שהוא ורק הוא יודע מה לעשות בנשמתו ובגורלו של כל אחד בכל זמן ובכל עת ובכל שעה. כשאני מדבר תמיד על הנושאים האלה, אני כל הזמן מתלבט. אומר לכם את האמת. אוי לי אם אומר ואוי לי אם לא אומר. אוי לי אם אומר, אם אני מציג תמונות מדי קשות, ויש כאן תמונות נוראיות,
אתם לא תשנו בלילה. לא תשנו. וזה לי זה קרה לא אחת ולא שתיים, שאני קורא דברים כאלה, אני לא יכול לישון אחר כך. לכן אני בוחר דווקא את תשעה באב הימים האלה. שלא רק שאני לא יכול לישון, אני פשוט יושב ובוחר. ומאידך גיסא, אוי לי אם לא אמר. אם לא נראה את הדברים, אנחנו מחטיאים את המטרה. את המטרה. ובכל דבר יש מסר לאדם, כל אחד מאיתנו. לכן יהיו הדברים לזכרם ולעילוי נשמתם, ויהיו הדברים מופנים אלינו, אל כולנו, אל תוכנו, אל עומק נשמתנו. להבין את גדלות נשמת ישראל לא עשה אכן לכל גוי. אין אנשים כאלה ואין נשמות כאלה באף עם בעולם. ומי כי עמך ישראל גוי אחד בארץ. שגם בגיהם אל שערי הגיהנום זכרו את הקדוש ברוך הוא. הפוך כמו שמתאר הרב אהרונסון, פתאום התמלאו רגשי אהבה ורגשי תקווה, הנה הם הולכים לעולם שכולו טוב, שכולו אמת, שכולו אור. ויהי רצון שמי שאמר לו לעולמו די, יאמר לצרותינו די. כי אף אחד לא הבטיח לנו שאנחנו לא עומדים לפני שואה נוספת, אף אחד לא. יש כאן כל מיני טיפשים. פעם זה שר ביטחון, ופעם זה רמטכ"ל, והם נוסעים לאושוויץ, ועושים איזה נאום אידיוטי במיידנק, שאם צה"ל היה קיים בשנת 32 לא הייתה שואה, הבנתם? את הצרפתים חיסלו, את האנגלים, את ההולנדים, את כולם. צה"ל היה קם, לא הייתה שואה, לא הייתה שואה. ניצלנו כאן בניסים כל הזמן, זה חיים בנס כמו. חיים בנס כמו. חיים תחת כנפיה של ארצות הברית. מדינת חסות, חושבים זה יום עצמאות, איזה עצמאות? מדינת חסות. אם מחר ארצות הברית לא נותנת לו נשק, אתה יכול לסגור את המדינה. ואנחנו זוכרים אותו, את האמברגו של גנרל אייזנאוור שהנשיא, שלא נתן לנו כדור אחד, כדור רובה אחד. וכל הנשק שלנו היום בנוי רק על אמריקה. פעם הוא היה בנוי, אולי המבוגרים זוכרים רק על צרפת, מיראז', אמקס. וכשאדון דה גאול הכריז אמברגו, לא ידעו בכלל מה יעשו כאן. ופתאום הקדוש ברוך הוא פתח את ארצות הברית וכדומה. לכן כולנו תפילה ותקווה לבורא עולם שאומר לצרותינו די, ויחיש את גאולתנו פדיון נפשנו, ויביא את משיח צדקנו, וקוים בנו ומלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, ולא יישא עוד גואל גואל חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה, ויקוים בנו וכל בנייך לימודי השם, שירבה השלום, שעושה שלום במרומיו, יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל העולם, ונאמר אמן. אמא שנפטרה לפני חודש, אמי נפטרה לפני חודש, אתמול היה גילוי מצבה, מאז פטירתה אני בצער עמוק, קשה לי למצוא מזור לנשמתה. כיצד אני יכולה להתנחם ולהקל על העצבות שלי? ככה שואלת אחת מן הקהל. והתשובה היא מאוד מאוד פשוטה. צריכה לעזור לה. צריכה לעזור לאמא. ואם תעזרי לה, תרגישי טוב. ואם לא, כל הצער לא שווה כלום. מה שווה הצער? מה זה עוזר? למי זה עוזר? מה לעזור? אני זכיתי ללמוד אצל אחד הצדיקים הגדולים ביותר בדור, קראו לו הרב יחזקאל לוינשטיין, זכרונו לברכה. ופעם הוא סיפר לנו שאבא שלו בא אליו בחלום.
אמר, תשלח לי חבילות. נשאל רגע, איזה חבילות הוא צריך? בגדים? שם לא הולכים בגדים. זהו. אוכל? שם לא אוכלים. הוא צריך חבילות של תורה ומצוות ומעשים טובים. בכך שתגידי תהילים לעילוי נשמתה. בכך שתקפיד יותר על הכשרות לעילוי נשמתה. בכך שתקפידי יותר על הצניעות יותר מהיום לעילוי נשמתה. בכך שתלמדי הלכות שבת ותקדיקי בהלכות שבת, את תביא לאמא שלך עלייה גדולה ושמחה גדולה, ואז לא יהיה לך על מה להצטער להיות עצובה, כי את עוזרת לה. אבל אם את לא עוזרת לה, כתוב בספר הזוהר הקדוש, שבן אדם שמשאיר בעולם בן או בת שלא שומרים תורה כמו שצריך, אפילו שהוא היה צדיק, מוצאים אותו מגן עדן, מביאים לו חשבונית. אתה רואה מה הבן שלך עשה, מה הבת שלך, נותנים לו מלכות ועינויים. ולהפך, אפילו באדם רחמן לתנאי הרשע, הוא יושב בגיהנום. והבן שלו, הבת שלו, עושים כאן מצוות, זה נקרא ברא מזכה אבא. מוציאים אותו בגיהנום, עובר אותו לגן עדן. בזכות הבן והבת. אם כן, צריך האדם לדעת, את צריכה גברתי לדעת שאת יכולה לעזור וצריכה לעשות וחייבת לעשות את זה. ובידייך הדבר, לא להשתקע בתוך עצב ועצבות, זה מעשה שטן. עצבות רק מן השטן בא, אלא להיות מה שקוראים קונסטרוקטיבית, לעשות דברים שיכולים לעזור לנשמה של אמא שלך. וגם בזה יש לי עובדות רבות. הייתה תקופה שהייתי נוסע לנתניה כל חודש, שבת אחרי ראש חודש, הייתה לי הרצאה שם באיזה מקום נקרא לבלחים. כל פעם הייתה באה אליי איזו אישה אחת, לבעיות, צרות, בלי סוף. פעם היא באה, אמרת לי שהיא הולכת לקבר של אמא שלה ומתפללת, מבקשת, לא עוזר לה שום דבר, שום דבר. אמא שלה לא עונה לה, לא עוזרת לה, וכלום, למה? שאלתי אותה, תגידי לי, את יודעת, אני לא שואל אנשים, כן דתיים, לא דתיים, כן חרדים, אף פעם, גם לא תלמידים בישיבה, תמידו לי, שאלו. יש לנו ישיבה, חוזרים בתשובה, כולם מרקע חילוני, כולם. אף פעם לא שאלתי אף תלמיד, אתה שומר שבת או לא. לפעמים במקרה ידעתי שפלוני הוא בשבת, הוא הולך לים, לא שאלתי אותו, זה לא עסקי, אני לא רואה את עצמי כשוטר של הקדוש ברוך הוא. ותמיד יש כאלה, יוצאים מהישיבה, מורידים את הכיפה, מה אכפת לי? לא שאלתי. אכפת לי. כל אחד ידאג לעצמו. אבל את באה לשאול אותי למה אמא שלך לא עוזרת לך. אז אני עם חילה מכבודך אשאל אותך שאלה. תגידי לה, את שומרת שבת? אמרתי, לא. אנחנו גדלנו בית חילוני, בית ספר חילוני, לא שומרת שבת. אמרתי לה, אז מה את רוצה מאמא שלך? כל שבת שאת מחללת, אמא שלך מקבלת על זה עונש, אז למה שהיא תעזור לך? את גורמת לצרות ועינויים. למה שהיא תעזור לך? למה שהיא תבוא אליך לחלום? למה שהיא תבוא? את רוצה, תנסי. הנה עכשיו, זה היום ראשון דיברתי, עוד שישה ימים יהיה שבת. תשמרי את השבת הקרובה שתבוא, ואחרי זה תלכי ביום ראשון לקבר של אמא שלך, ותתפלי ותבקשי משהו. ואחרי זה תבואי, תגידי לי מה היה. עבר חודש, הגעתי עוד פעם. ניגשת אליך, הרצאה אומרת, הרב, עשיתי מה שאמרת. שבת אחרי ההרצאה שמרתי אותה טיפ טופ, מההתחלה עד הסוף, לא פלאפון, לא טלפון, לא טלוויזיה, לא כלום. לא כוס תה, לא כוס קפה, כלום. ביום ראשון הלכתי לאמא שלי, לקבר, והתפללתי, ביקשתי משהו, על המקום יום שני קיבלתי את זה. אמרתי לה, דרוע, נתה, אתה קיבלת. יחס, גורי יחס. את גם את, אם את רוצה לעזור לאמא שלך, בידייך הדבר. ולכן, זה כל הקדיש. למה אומרים קדיש על בן אדם? שלעזור לנשמה שלו. למה אומרים, לומדים משניות, עושים צדקות, עושים חסדים, לילו נשמת בן אדם, למה? לעזור לו. ועל זה כתוב,
בגמרא, בשולחן ערוך, כבד את אביך ואת אמך, מכבדו בחייו, מכבדו אחר מותו. כן, השאלה הבאה, מה השאלה הבאה? פרדוקס. מה פרדוקס? תנועת השכלה באירופה גרמה למיליוני יהודים לעזוב את הדת, להתבולל, ליצור את הקפיטליזם, את הקומוניזם ועוד. המדהים שדווקא הם הקימו את המדינה, כל הסוציאליסטים כמו פעם הפעם, יש איזו תשובה לפרדוקס הזה? זה לא מעניין, הם פשוט הפריעו להקמת המדינה הרבה יותר מוקדם. אם לא כל הקומוניזם והסוציאליסטים, מי שהקים את החקלאות הראשונה בארץ ישראל הוא אנשים חרדים, בשנת 1882, 83, 84, שנקרא עלייה ראשונה, באו יהודים חרדים עם זקן עם פאות למזכרת בתיה, זיכרון יעקב, רחובות, עקרון, הקימו את השבע מושבות הראשונות. אני כבר לא מדבר על פתח תקווה שקמה בשנת 4 שנים לפני זה, 1878, שכולם באו מירושלים העתיקה, יהודים עם פאות עם זקן, הקימו את המושבה הראשונה עם המושבה פתח תקווה. ורק כשהתחילו להגיע אנשי עלייה השנייה, הם גרמו לכך שהטורקים הפסיקו לתת ליהודים לעלות לארץ, הפסיקו לאפשר לקנות קרקעות. עלייה השנייה, שהיא הייתה עלייה הבולשביקית, הסוציאליסטית הראשונה, גרמה נזק פי כמה מה שהיא לה, שום תועלת. וכל מה שאני אומר לכם, זה כתוב בגדולי ההיסטוריונים החילוניים, ואת הכל יש לי על התופת בספרים שלהם. אני לא ממציא מילה. מה מספרים סיפורים? בשנת 1924, תפרש פי דלת, הגיע הרב של כל יהודי ארץ ישראל, הרב יוסף חיים זונפלד, להסכם שלום בערבים, הסכם כתוב וחתום. הסכם שעשה אותו העוזר שלו, קראו לו... מה הייתה התוצאה? הם רצחו אותו. את כל האנשים במדינה הם יכולים לטמטם שהרצח הפוליטי הראשון של רבין בשנת 96, אבל הרצח הראשון הפוליטי היה לפני שרבין נולד, ואם הם לא היו מפרים היה שלום מאז, והיינו חוסכים את כל ההרוגים והפצועים. את כל זה מלמדים אתכם בבית ספר מהיסודי עד האוניברסיטה, והכל רמאות, כי מיטב המסורת הקומוניסטית שכל ספרי ההיסטוריה הם בלוף, כי זאת המדינה הקומוניסטית האחרונה. הכל לא נכון, אין כאן שום פרדוקס, יש כאן סבוטאז', מי שמבין מה זה סבוטאז'. מדוע לקח לבנות הברית להגיע מאוחר לשחרר את המחנות? האם לא ידעו מה קורה לפני כן? בטח שהם ידעו. הופעלו על נשיא ארצות הברית רוזוולט לחצים עצומים שיפציץ את אושוויץ. אבל המפקד של הצבא האמריקאי באירופה לא הסכים. והמציא תירוצים מתחת לאדמה. יצא מאמר גדול בהוצאת יד ושם שכתב פרופסור אמריקאי שהוא כומר נוצרי. הוא בדק את כל הארכיונים של הצבא האמריקאי שחיל האוויר איפה טסו מטוסים. המטוסים טסו על יד אושוויץ הלוך וחזור, להפציץ כל מיני מטרות. ואם היו מפציצים את אושוויץ או את הרכבות שהבילו את הולדים לאושוויץ, היו ניצלים מיליונים. הם לא רצו! הם גם כן סמכו שמחסלים יהודים, אני לא מבין את השאלות בכלל. כולם ביחד, היום יש באום 145 מדינות שכל שנה מטביעות שצריכים לסגור את המדינה. מה? אם פוצעים איזה ילד, הורגים איזה באדם באז, הכל העולם, מועצת הביטחון, מי יודע מה. כבר הרגו מיליון אנשים בסוריה, כל יום הורגים, שורפים, מה עושים? כלום, איפה אתם? אני כבר לא מדבר על עיראק ועל איראן שתולים ועושים הכל, איפה אתם חיים? כיצד קרה שהשואה גם הרחיקה אנשים מדעת וגם קרבה אחר, זה דבר מאוד פשוט, את זה הדגשתי, ואני אומר, בחירה חופשית תישאר לאדם בכל מקרה.
פרשנות של העובדות היא דבר סובייקטיבי. אילו זה לא היה כך, זה הורס את יסודות הבריאה. ולמה צריך להגיע לשואה? רק עכשיו קראנו, רק עכשיו עשינו פסח. פרעה רעדן, תפרדעה, קני מרור. זה אחרי כל מקום עולה עדיין, תצאו. עבר יומיים, אמר לא, לא תצאו. אז למה את לא שואלת על פרעה וכל העם המצרי? כבר הגיע כל העם, אמרו, אתה לא ראה תרם תדע כי עבדה מצרים. טוב, קורא למשה, יאללה, תלך. מחר אומר לא, קריאה חופשית. זה יסוד בריאת העולם, קריאה חופשית. אילו עובדות מסוימות היו יכולים להכריח אדם להאמין, זה הרס של העולם שאלוקים ברא. אלוקים ברא שבכל דבר תישאר אופציה לפרשנות כזאת או כזאת כראות עיני אדם. וזה נקרא כל דרך איש ישר בעיניו, כך אומר הפסוק. כל דרך איש ישר בעיניו. היה כאן בן אדם, היה שר החינוך, תפס עמדות, חזקות. מפורסם, אתם יודעים, אני לא אוהב להגיד שמות. הכי אנטי שהיה ב-50 שנה האחרונות. והנה חצי שעה לפני שהוא מת, היה לו מוות קליני. והוא סיפר את זה בתקשורת לפני כולם. שנשבתו יצא, והוא ראה את הגוף, וראה את הזה, וראה את המה, הכל הכל. אז מישהו יוצא לו בסוף, נו, אז מה החלטה? אז אתה חוזר בתשובה, אומר, זה קשור. לפני כן אבל אמרת, אין נשמה, אין כלום, אין זה, כל הבן אדם, רק בשר ועצמות. זה, מה זה חשוב? הבנתם? הבחירה החופשית נשארה. אדם שעובד על הכעס שנים, שמע רבנים, קרא ספרים, עדיין לא עזר, מה רב מציע לעשות? מציע לעשות לעשות? האדם הזה לא עשה כלום. הוא שמע רבנים, קרא ספרים, אבל לא עשה כלום. זה כמו שאדם יראה אוכל ויקרא ספרים של אוכל ולא יאכל, כולכם יודעים שהוא ימות. תשאלו אותי, אדם שקרא הרבה ספרי בישול, והרבה צמחים רע, והרבה קונדיטוריות, אז למה הוא מת? התשובה, כי הוא לא אכל. כל תיקון של למידה זה עבודה. עבודה סיזיפית. איך הגרמנים לא הצליחו לרבוש את ארץ ישראל? כבר דיברתי כאן באחת הפעמים הקודמות. היו כאן תפילות גדולות מאוד של כל עם ישראל. בתדווה בתמוז, תדווה תדזיין יוזיין בתמוז, על הקבר של רבנו רחיים הקדוש, שזה יום הזכרה שלו, אצל הקדושים בצפת, רבנו אריזה, לבית יוסף, ובמירון, ובבתי כנסת של מאה שערים, 72 שעות מסביב לשעון, ומאותו רגע, איתר התחיל הסגת. כל זה נעשה בעזרת התפילות. כן, פעם שמעתי באיזושהי הרצאה שהשואה קרתה בגלל שרוב היהודים באותם ארצות עזבו את הדת, התבוללו, חיכו להריצות, להריץ את צורת החיים של הגויים. שמע טוב. נכון, ככה זה היה ו... בכמה הרצאות נתתי את העובדות, ומי שרוצה ישמע גם את ההרצאה שמופיעה גם ביוטיוב, גם בהידברות, איפה אלוקים בשואה, ואני נותן שם חלק קטן קטן מעובדות, אכן כך היו פני הדברים. הרבה שואלים שאלה נוספת וטועים, מדוע בריא עולם לא עזר ולא מנע את השואה הנוראה, ומדוע הסתיר פניו מעם היהודי? השאלה הזאת היא לא נכונה, לא שהוא לא עזר, הוא עשה אותה. הוא עשה אותה. למה הוא עשה אותה? מי שרוצה יקרא את זה בספר ויקרא פרשת בחוקותיי, ובספר דברים פרשת כי תבוא, ניצבים וילך, והוא כותב שאם אתם לא תקיימו את התורה, אני ארוג אתכם. זה הכל. וזה חוזר על עצמו דברי כל הנביאים. והנביא אומר, ועוד במה סירייה והייתה לבאר.
בשואה השליש הלך. הנביא אומר, אפילו אם 90% ילכו, וישאר רק 10% מעם ישראל, והם עוד פעם לא ישמרו את המצוות, הם עוד פעם חסל אותם. הוא אומר. דבר מאוד מאוד פשוט. בן אדם גנב, נכנס לבית, עושה שעות, פתאום באים, תופסים אותו כמה שוטרים. הוא מוציא ככה בקור רוח את הפלאפון, מטלפן, איך זה מספר של המשטרה, שכחתי 100, אומר להם, תראו כמה אנשים באו כאן לבית הזה וגוררים אותי לאיזה ניידת, בואו תצילו אותי. הוא אומר, טיפש, אלה שגוררים אותך לניידת זה אנחנו. אנחנו שהלכנו אתכם שתפסו אותך, כי אתה גנף. אנשים עודים באלוקים, עושים הפוך מה שהוא אומר, יורקים לו בפרצוף, אומרים שהוא לא קיים, ואחרי זה אומרים, למה הוא לא עזר? סליחה, אתם אמרתם שהוא לא קיים, אז מי אתם רוצים שיעזור? הפוך, אם לא הייתה קורית שואה, ואתם הייתם שואלים אותי, 200 שנה אנשים יורקים על אלוקים, אומרים שאין תורה, והוא איים, איזה יום ישרק, תעזוב, הכל בבולט, הכל שטויות, הכל, עזוב. הנה עובדה, אין תגובה בשטח. אין תגובה בשטח. לא הייתי יודע מה לענות לכם. ממש לא הייתי יודע. אבל בספר איכה אומר הנביא ירמיהו, ביצע אמרתו אשר אמר, הנביא ירמיהו שחי בזמן חורבן בית ראשון אומר, אלוקים מקשים את מה שהוא אמר. ואני הזהרתי אתכם בשרות שנים, אומר ירמיהו שזה, צחקתם עליי בפנים, ירקתם עליי, רצו להרוג את ירמיהו. צנעו בשער מוכיח ודבר תמים התאהבו. כל הרבנים בכל אירופה 150 שנה עמדו וצעקו רבותיי תהיה שואה. תחקו עליהם. כתבו ספרים, חוברות, עיתונות של לר, של מה לא. מה לא? נורים אנטישמים נוראים שכתבו היהודים, גדולי אנטישמים היהודים. ובעיתונים בפולניה כתבו החרדים הם אסוננו. תקעו בחרדים. מה? אבל דברים ארוכים, דיברתי עליהם הרבה.